בוא נראה מי זה. נעים עוד פעם? רגע, זה דייב נראה לי. אוקיי, אתם מוכנים להארץ? זה יהיה אחד טוב, זה יהיה אחד טוב. יאללה, זה אחד מאוד חשוב. מישהו יחליף את זה, אוקיי? רגע, שקט. כל האיבנט הזה מוקלט, זה בסדר. אנחנו מקליטים. אני מקליט. אוקיי, איפה האינטרנט? יאללה. אוקיי. אוקיי, בוא נראה קצת בשקט, כי לא שומעים. רגע, תימוגל יותר טוב, יש אנשים שצריכים... רגע, Oh my God, חכה רגע עם הוידאו. היי, welcome to the Pookie Park. אוקיי. היי, אז אנחנו, זה העמדה מגניבה שאנחנו הולכים היום לנחש את הפורים. לא שם גבלינג זה לימבו. זה קרייזי, נכון? נכון. מה נכון? נכון. כזה נכון. אז. אוקיי, אז מה ניחשתם חבר'ה? מישהו ניחש סיקה? איך חושבים את זה? סיקטרייס. לא, קרוב מספיק. אוקיי, אנחנו יודעים שזה לא סיקטרייס, כי אתה לא יודע להעט את זה. לא, זה לא סיקטרייס. זה לא סיקטרייס. בטח. בוא, nobody guessing. קיצר, אז מה עוד ניחשו פה? זה קלאון פליימוול! קרייזי 2. תגידו, אנחנו עומדים להתעלם מהעובדה שיש שם פשוט כאילו קלאון וזה עומד להיות כאילו קלאון קונטרול באפט? אולי? אולי זה דיסטינק אולי. זה לא דיסינק! יש לי אותך. זה לא דיסינק, זה אמור להיות משהו קשה, זה משהו קשה מאוד. זה לא דיסינק. זה דה גולדן, אני אומר לך, זה אישה גדולה. אנשים מתחננים לי לכל... בית לו, סתום את הפה, בית לו. תומכים לי פה מאחור, זה בסדר. אתה יכול לעשות רביל? די. הנקסט לבל שלנו, זה בסדר נראה לי. מישהו פה מהדרום? כן. שקט. איזה אינטרו. אפשר את הסרטון? זה בסדר, כן. פחד במפה. אני טיפה לחוץ. זה בסדר. הכל בסדר, תימור. הנה, זה אתם. מה? אוקיי, אז נקסט לבל חבר'ה. בוא נראה מה ניחשתם. מה ניחשנו? היינו אמורים לנחש. טיילסטון? לא. ככה לא הייתם טיילסטון. מי ניחש? זה לא טיילסטון. אולי זה טרוטל. רוטקטיל. לא. זה לא טיילסטון. אוקיי, זה לא טיילסטון. אוקיי, תימור זה אמור להיות עכשיו, כן? למה? יש לי טיפה בעיות מהמרתף. מה זה?
וואו, גוטד. וואו. אוקיי, תראו, כל הכבוד. ממש כל ממש הכבוד. מקשיב. כל הכבוד שבינתיים מצליח, כאילו ש... יש סיכוי שהוא בא לעבור את זה. שלא ותמיד כאילו לי בטוח אני אוהב פרזנטיישן, אותך. אבל זה